אלירן טל, ראש הממשלה בנימין נתניהו, אמרי ערב ללונדון להשתתף בעצרת לציון 100 שנה להצהרת בלפור. מה צפוי לו שם? שמרנות. כן, אז מעבר לתקסים הממלכתיים והרשמיים, הוא ייפגש עם ראשת ממשלת אנגליה, תרזה מיי, גם עם שר החוץ הבריטי, ונחשי על מה הוא ידבר שם ליטל. כמובן על הנושא האיראני, איך לא, והוא יציג גם בפני ראשת הממשלה מיי פתרונות שלו להסכם הגרעין, למשבר שנוצר אל מול האמריקנים. נתניהו לא מעוניין באמת לבטל לחלוטין את הסכם הגרעין, יש בו גם יתרונות, אבל הוא מעוניין להכניס בו שינויים. הוא גם יציג מידעים מודיעיניים ואחרים שאולי ישפכו אור על הנכונות של איראן לפתח את הגרעין במקביל לאותו הסכם, ולהוות סכנה של ממש, סכנה אזורית לכל היציבות במזרח התיכון. אבל נתניהו טס ללונדון כאשר מטריד אותו לא פחות הסקר שמפורסם הערב, ולפיו הליכוד עדיין בשלטון, גם הוא מפלגות הימין והחרדים ברוב של למעלה מ-62 מנדטים, אבל נושף באורפו אבי גבאי עם 22 מנדטים, כדאי לשים לב לזה. כן, אלירן, תודה רבה לך. ולפני זמן קצר שוחחתי עם פרשננו המדיני שמעון ריקלין, שמתלווה לראש הממשלה. ערב טוב, שמעון. ערב טוב, ליטל. אז מה החשיבות המדינית של הנסיעה הזו? יש לראש הממשלה לא מעט עניינים על הפרק. תראי, קודם כל מדובר פה בביקור היסטורי, 100 שנה להצהרת בלפור, ההצהרה המשמעותית הראשונה שנותנת בעצם בית יהודי לתנועה הציונית, המדינה הראשונה שבעצם הכירה בזכות הזאת של התנועה הציונית. דבר שני, צריך לזכור, בריטניה היא המדינה השנייה בגודל היצוא שמדינת ישראל מייצאת אליה אחרי ארצות הברית. לבריטניה אחרי האקזיט יש אינטרסים מאוד גדולים בשיפור הכלכלה עם מדינת ישראל, וכמובן ליטל, איראן, איראן, איראן. ראש הממשלה אף פעם לא שוכח את הנקודה הזאת, וגם עם תרזה מיי הוא עומד להעלות את הנקודה הזאת על השולחן. מבחינתו זה לא ספין, איראן היא איום קיומי. כן, יש גם מפגשים עם ראשי תאגידים על הפרק, עניינים כלכליים, כמו שהיו לו בנסיעות קודמות, בהודו ובסין. כרגיל, גם פגישה עם ראשי תאגידים, גם פגישת עבודה עם ממשלת אנגליה, גם פגישה עם הקהילה היהודית. ראש הממשלה מקפיד בכל מקום שהוא מגיע לחוץ לארץ להיפגש עם הקהילה היהודית, עם הרב של לונדון, עם שר החוץ ג'ונסון של אנגליה, וכמובן הארוחה המשותפת שהלורד רוטשילד והצאצאים של בלפור, הלורד בלפור גם, ארגנו ביחד, אירוע סופר חשוב. צריך להגיד שבשלהי האירוע הזה אמורים להתקיים הפגנות שהתנועת החמאס המוכרת לנו מארגנת יחד עם הג'יהאד האיסלאמי בשבת בלונדון. נקווה שיעבור בשלום. כן, אתה כמובן תמשיך ותעדכן אותנו. שמעון ריקלין, תודה רבה לך. תודה רבה ליטל. גם השרה מירי רגב מצטרפת לביקור בלונדון. הנה דברים שאמרה לפרשננו שמעון ריקלין. אני חושבת שזאת נסיעה מאוד משמעותית, כיושבת ראש ועדת טקסים וסמלים, בוודאי 100 שנה לציון הצהרת בלפור בלונדון. זה טקס מאוד משמעותי גם מבחינתי. כמובן שבין לבין, ביום וחצי שאנחנו נמצאים שם, אני אנסה גם לקדם איזושהי פגישה שקשורה לתרבות וספורט, אבל אני בהחלט רואה בזה זכות גדולה וכבוד גדול להיות במעמד חשוב זה של הצהרת בלפור. איך את מגיבה לכך שבישראל יש אנשים שפתאום מדברים על הציונות, למשל במרץ, כן מפלגה ציונית, לא מפלגה ציונית, ובאנגליה הם חוגגים 100 שנה להצהרה שמכירה בעצם בבית לאומי לציונות? תראה, אני חושבת שיש הרבה מאוד קולות בארץ, קולות שמדחדחים, קולות חמוצים, כמו שקרא להם ראש הממשלה נתניהו. זה כואב ועצוב, אבל בגלל זה אותן מפלגות משארות מפלגות מאוד קטנות, והן תמיד תמיד באופוזיציה. אני מאוד מכבדת את ההחלטה ושמחה על ההחלטה של בריטניה לציין 100 שנה להצהרת בלפור. אני גם יודעת שהולכת להיות שם הפגנה מאוד גדולה של פלסטינים מול המלון שאנחנו נכון. נהיה בו, כי הפלסטינאים ממשיכים באותו נרטיב שהמדינה היא לא שלנו, שאנחנו כבשנו אותה, ושום מקום במדינה הוא לא שלנו. הם ימשיכו בסיפורים שלהם, הם ימשיכו בהמצאות שלהם ובשקרים שלהם.